אהלן, אני מירב כהן סטדקוביץ' ואני מעצבת פנים. גם אם אתם מרגישים קשורים לבית וגם אם אתם בטוחים שתמכרו אותו מהר מאוד כמו שהוא, אני ממליצה לכם לצפות בסרטון הזה. הטיפים הבאים נכונים ומתאימים לכולם. ידעתם שחוש הדומיננטי ביותר אצל רוב בני האדם הוא הראייה? המוח שלנו בשברירי שנייה מאבד את המידע שמגיע אליו דרך העיניים ומייצר משמעות למה שהוא רואה. ככה, בתוך פחות מ10 שניות, מתגבש אצלנו הרושם הראשוני. תחשבו על קונים פוטנציאליים שבאים לראות את הבית שלכם. אם הם יקבלו תחושה טובה ונעימה כבר בכניסה לבית, הם ישמחו להמשיך ולראות את כולו. ככה הדרך למכור אותו תהיה הרבה יותר פשוטה וזורמת. אז בגדול, המטרה היא ליצור רושם ראשוני טוב ונעים, ואני רוצה לתת לכם כמה טיפים שבעזרתם תוכלו לשדרג את מראה הבית. השדרוג לא חייב לעלות הרבה. בעזרתו נוכל להציג לקונים בית במראה עדכני יותר, ניטרלי, כזה שיתאים לטעם של רוב האנשים ומזמין. במרבית המקרים, עלות ההשקעה תוחזר במחירת הבית. קודם כל, כדאי שהבית יהיה צבוע בצבע בהיר או לבן כדי שיראה מואר ומרווח. בשלב הבא, נכון שתכניסו נקודות צבע. תבחרו 2-3 קירות בולטים בחללים השונים בבית. זה יכול להיות קיר פינת האוכל, או הקיר מאחורי הספה בסלון, הקיר בסוף המסדרון, או הקיר מאחורי המיטה בחדר השינה של ההורים. את הקירות האלה אפשר לצבוע בצבע שונה ועדכני, אבל כזה שגם יתאים לשאר הריהוט מסביב. למשל, קיר פינת האוכל הוא קיר שבדרך כלל דורש התייחסות מיוחדת. קל מאוד להפוך אותו למעניין על ידי צביעה שלו בצבע שונה משאר החלל. בנוסף, אני ממליצה לכם גם לתלות עליו תמונה או 2. אם סגנון הבית הוא מודרני, או שרוב הריהוט בסלון, פינת האוכל והמטבח הוא בצבעים ניטרליים כמו לבן, אפור או עץ, אפשר לצבוע את הקיר בגוון של אפור בטון. תוסיפו לקיר הצבוע תמונה יפה, או סט של תמונות קטנות ומוסגרות, ותקבלו שדרוג מקסים ומהיר לחלל. תמונות לקירות למי שמחפש אפשר לקנות אונליין באין ספור חנויות ברשת. רובן גם יוכלו לייעץ לכם איזו תמונה תתאים לכל אזור בבית. טיפ נוסף לשדרוג הבית הוא הוספת שטיחים. שטיחים מוסיפים המון למראה הבית ומכניסים צבע והרבה עניין. כשיש שטיח יפה בסלון, העין שלנו נמשכת אליו אוטומטית, ואז אפילו הספה הכי ישנה תראה הרבה יותר טוב כשהיא יושבת על שטיח. שטיחים לא חייבים להיות גדולים, והמקום שלהם הוא גם לא רק בסלון. היום יש שטיחים מלבניים צרים בגדלים משתנים, שיכולים להיות במסדרון, מתחת למיטה, או אפילו במבואה בכניסה לבית. אפשר למצוא שטיחים במחירים מאוד נוחים. את השטיחים הגדולים לסלון למשל, אני ממליצה לחפש בחנויות שטיחים, כי שם המבחר גדול וטווח המחירים רחב. את המלבניים הקטנים תוכלו למצוא גם באיקאה, או אפילו בחנויות הסטוק השונות. לא תאמינו כמה שהשטיחים יכולים ליצור שינוי בכלום מאמץ ובהשקעה כספית נמוכה. בטיפ השלישי והאחרון, אני מתייחסת לגופי התאורה בבית. על תאורה אני אוכל לדבר שעות. זאת תורה שלמה בעיצוב הבית שמשפיעה מאוד על איך שהוא נראה. הפעם אני אתמקד בכמה נקודות חשובות שיוכלו לשדרג את הנראות של הבית ולהכניס עניין ויופי בלי הרבה מאמץ. קודם כל, אני עושה את ההפרדה בין תאורה שוטפת, כזו שתמלא את החלל שלנו באור, לבין תאורת אווירה ותאורה מעוצבת. אחת הדרכים לתת לבית מראה מרווח ומעוצב יותר היא על ידי התקנה של גופי תאורה נכונים. אני ממליצה לכם לבדוק איזה גופי תאורה יש לכם כרגע בסלון, בפינת האוכל או במטבח, בעיקר אלו שממוקמים על התקרה, במרכז ואחראים על האור השוטף. כדאי שהגופים האלה יהיו צמודים לתקרה, גדולים יחסית, ושייתנו אור חזק. היום, בכל רשתות התאורה המוכרות אפשר למצוא גופי תאורה כאלו. מה שחשוב שתעשו זה שתמדדו את החלל הרלוונטי, למשל הסלון, ותתייעצו עם המוכר בחנות איזה גוף יתאים כדי להאיר את כולו. החלק השני העיצובי יותר שאני מתייחסת אליו הוא גופי תאורה לאווירה או גופים מעוצבים. לאלו אני קוראת את התכשיטים של הבית, כי הם יוצרים אווירה מעניינת, מאירים כל מיני פינות יפות ומוסיפים המון יופי. איפה נשתמש בגופים כאלה? למשל מעל שולחן פינת האוכל, שולחן המטבח או האי, גופים שמותקנים בקירות הבית, מאחורי הספה בסלון או לצידי המיטה בחדר השינה. אפשר למצוא גופים יפים ומעניינים גם ברשתות התאורה, ולא חייבים להשקיע בהם הרבה כסף. טיפ אחרון שלי אליכם, נסו להיכנס לעיניים של הקונים הפוטנציאליים. יש הרבה כאלה, ולכל אחד יש את הטעם האישי שלו. המטרה שלכם היא לתת לבית מראה יפה, אבל גם ניטרלי. כזה שיראה יפה גם למי שאוהב סגנון עיצוב שונה משלכם.
זהו, שמחתי לחלוק איתכם את התובנות שלי לשדרוג מראה הבית לפני המכירה בקלות ובמינימום הוצאה. רענון של המראה שלו והכנסה של אלמנטים יפים תקפיץ אותו ותיתן לכם יתרון לעומת נכסים אחרים בשוק. אם אתם רוצים להתייעץ, אתם מוזמנים לפנות אליי בשמחה. שיהיה לכם בהצלחה במכירת הבית.